אורן הוא בוגר שלנו בתוכנית של ה-MBA. הוא היה שותף שלי ללימודים כשאני עשיתי את ה-MBA, וזה כיף כל פעם במפגשים שאנחנו מביאים להביא בוגרים שלנו ולראות לאיזה מקומות הם מגיעים ולאיזה מקום הקריירה שלהם מתפתחת. וזה חלק מהאמירה שלנו פה בבית ספר, באמת להיות בקשר עם הבוגרים ולטפח אותם ולחשוף אותם בעניין הזה. ובהרצאה של אורן, אורן ידבר על בעצם סל הפתרונות שיש לנו כאנשי משאבי אנוש, ואיזה פתרונות יצירתיים, אולי קצת לחשוב מחוץ לקופסה, אפשר לעשות במשחק שהרגולציה מצד אחד מאוד מקשה, התחרות מאוד גדולה, ומכאן אני משלחת. אוקיי, תודה. אחרי הצגה כזו, כן, אפשר ללכת בשלב הזה, אבל בכל זאת אני אשאר, נו. נשארתם בשבילי, אני אשאר בשבילכם. יש יתרון וחיסרון בלהיות אחרון במצגות כאלה. אחד, נו, אז ישבת, בנית מצגת בבית, ואתה אומר, עכשיו אני אדבר איתם על נו, על המקדם, ועל הפנסיה, ודמי הניהול. ואני יושב ומסמן לעצמי וי, טוב, על זה הוא אמר, זה הוא דיבר, זה הוא דיבר. בסדר, נו, אוקיי. אנחנו די יודעים הרבה, יותר ממה שככה בתחילת הערב. יחד עם זאת, אני חושב שהמצגת הזאת, בעוד כחצי שעה מעכשיו, אנחנו נהיה טיפ-טיפה יותר חכמים. במקום הזה שדווקא חשוב לנו, ברמה, גם כאנשים, ראינו את הסרטון הזה של מה לא יודעים ומה כן יודעים, גם כאנשים שעומדים איפשהו שם בקודקוד, איפשהו שם למעלה, שכן לוקחים את ההחלטות אפילו בעידן הזה שלא מרשים לנו כל כך להחליט עבור העובדים. ואני מתחבר לפתיחה של יעל, שאמרה שהמקום המוסרי, מה הערך המוסף שאנחנו נותנים מהעמדות שאנחנו נמצאים בהן, זה מקום מאוד חשוב. אני מתחבר לחלק הזה ואני חושב שבפתרונות שאני אציע כאן, נתחבר למקום הזה. אם יהיו שאלות, בשמחה, לפי הזמן. אם לא, אני ביקשתי והתחייבתי שהמצגת תגיע לכל אחד ואחד פה, אז ככה שאתם יכולים להיות רגועים ואפילו לא לרשום. ואנחנו מיד נתחיל בבוחן, כיתה. אז כן לרשום, מי שרוצה לרשום את השאלות. אנחנו נשאל מספר שאלות כדי לראות באמת אם עברנו והפנמנו משהו ממה שהיה כאן הערב. השאלה הראשונה, הנה רשמתם לי אותם. אתם יכולים לרשום אותם גם, אנחנו נענה עליהם מיד. מה ההבדלים? מה, לא שכולם רושמים, כיתה ממושמעת. מה ההבדלים בין קרן הפנסיה לביטוח המנהלים? יש הבדלים, אין הבדלים. אנחנו דיברנו בכותרות, אמרנו חיסכון הפנסיוני, נו, ויש שני מוצרים בשוק, אז מה ההבדלים? שאלה שנייה, מה הקשר בין החיסכון הפנסיוני שלנו לביטוח הפרט? יודעים מה זה ביטוח הפרט? מכירים? עולם הסיכונים? מה הקשר בין חיסכון הפנסיוני שלנו לביטוח הפרט? יש קשר, אין קשר. שאלון אמריקאי, מה רמת הידע של העובדים שלנו בתחום הביטוח? אוקיי, אז ראינו את האזרח הקטן מהרחוב הגדול, הוא לא כך ידע על מה הוא מדבר, אבל את העובדים שלנו, הם עברו הדרכות, עברו סוכני הסדרים, בסדר. נו, אז מה הם יודעים באמת? ושאלת בונוס, למי שככה מספיק לענות על הכל, שאלה רביעית, עד כמה לדעתכם סומך העובד על המעסיק שידאג לו בכל הנוגע לביטוחים שלו? חבר'ה, המעסיק זה אנחנו. כל מי שיושב פה בחדר הזה, לפחות החלק הנכבד שבהם, אם אנחנו מדברים על משאבי אנוש, המעסיק זה אנחנו. קחו לכם שנייה אחת ככה לחשוב בראש על השאלות האלה. אני בינתיים אגיד לכם את השיקולים ואת את הרעיונות שעברו לי בראש. חשבתי לעצמי, לפני שבניתי את המצגת, שאולי אני אביא איתי עוד מישהו כאן ויעמוד לידי ונעשה ככה איזשהו דיבייט כזה, ביטוח מנהלים, קרן פנסיה. מה טוב, מה לא טוב. אבל אמרתי שבסוף, בגלל שהשוק הזה גם ככה מסובך, ורגולציות, אתם תתבלבלו יותר ותצאו עם סימני שאלה יותר מסימני קריאה. אז אני אשאיר לכם את השאלות האלה בראש, אנחנו נענה עליהן במהלך המצגת, ככה שיהיה לכם תשובות, לפחות על השאלות האלה. ונדבר על אותה חובה מוסרית לפני שבאמת נחליט מה יותר טוב אם בכלל. קודם כל יש חובה חוקית, לפני החובה המוסרית. יש חובה חוקית. רצינו, לא רצינו, כמעסיקים או כעובדים, יש לנו כבר מ-2008 תוכנית פנסיונית. מזל טוב. העובד שלנו היום מקבל קצבה 67, 64, אבל יש לו למה לצפות. יושב ומצפה לכסף שלו. הכסף הזה הוא לא נפגש איתו לפני. אם הוא מושך את הפיצויים לפני, אמרנו חס ושלום, אבל
הכסף הזה בעצם מחכה לו אי שם. אפילו יש כנס בדרך אם הוא רוצה למשוך את הכסף, הוא לא ימשוך את הכסף. אז בגיל 67 יש לו פנסיה, כזאת, אחרת, כמה שהפקיד, בוא נגיד שהוא הקפיד והפריש כל חייו, הגיע ל... יש לו משהו. טוב? מה הוא בחר בדרך? איפה אנחנו התערבנו בשבילו, אם בכלל? אז קודם כל, החובה שלנו כמעסיקים, לתת לעובד להחליט. בהנחה שהעובד יודע על מה הוא מחליט, אנחנו מקווים מאוד שאנחנו נצליח להעביר להם את הידע הזה. אבל לתת לו להחליט, אנחנו כבר לא מחליטים בשבילו. לא החלטתי כי טוב לי, כי נוח לי. כי יש לזה השלכות. וההשלכות, דווקא נראה בהמשך, נוגעות לסעיפים הביטוחיים. מה הוא מכוסה אם קורה משהו בדרך? זה שבגיל 67 הוא יקבל קצת כסף, זה יופי. מה קורה בדרך? שאלה? חובה שנייה, כדאי לשמור על האחריות וההחלטה ביד העובד, מה שאמרנו, שישב יחד עם איש מקצוע, שמבין ויסביר לו עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, מה שהוא יבין, ואם עוד הוא לא יבין, שיסביר לו עוד פעם. אבל אולי נעמיד איזושהי פונקציה כזאת שתסביר באמת, שנבין. אני שמעתי את השאלות בחדר הזה, באמת צמרמורת. כי אם אנחנו לא יודעים מה אנחנו מכוסים, פנסיה, ביטוח חיים, ריסק. האיש ברחוב אומר, יש לי ריסק, לא יודע מה זה ריסק. אשתי מבינה בזה, נו. אשתו באמת תבין בזה ברגע האמת, אבל עד אז דאגה, אוקיי? וזו חובה שלנו, חובה מוסרית, לדאוג לו במקומות האלה שאולי התוכנית הפנסיונית קצת ככה מזייפת טיפ-טיפה, כי זה לא הייעוד שלה, הייעוד של התוכנית הפנסיונית זה לתת לך פנסיה. בסדר? אז ביטוח מנהלים מול קרן הפנסיה. שאלת השאלות. בואו קצת נעיר אתכם. מי חושב שביטוח מנהלים טוב יותר מקרן הפנסיה שירים את היד? ביטוח מנהלים שינו אותי עכשיו, לא? נכון, איך שאתה מכיר אותו. אני אומר, אתה נדבר על השינוי. על הישן או על החדש? על היום, על היום. אם אתה מכיר את השינוי. אם אתה מכיר את השינוי. מי חושב שקרן ביטוח המנהלים, כמו שהכרתם אותו, טוב יותר מקרן הפנסיה? אוקיי, אז מי חושב שקרן הפנסיה טובה יותר מביטוח מנהלים? אי אפשר, נכון? יפה. זה בדיוק הנקודה שרציתי שתגיעו. אגב, אם מישהו אמר עם יד, יופי, השני אמרים יד אחרת, בסדר? אין החלטה ברורה, הרי. זאת התלבטות, זאת שאלת העל. כשאני עסקתי בחברות הביטוח, הייתי יועץ של סוכנים, דיברנו על זה, באמת, מה יותר טוב? מה להגיד לסוכן לעשות? קרן הפנסיה להציע? ביטוח מנהלים להציע? נו, הייתה שאלה גדולה, אז התחילו לו שאלות, ומה השכר שלו? ומה המצב הזה שלו, ואולי נחלק לו חצי-חצי, נעשה איזשהו נוסחאות כאלה, לא הייתה החלטה ברורה. אבל כשהיה מקדם מובטח בשוק, מיד נדבר על זה, הייתה החלטה קצת יותר קלה. קצת יותר קלה במקום הזה, שהיה יתרון מובהק במקום הזה לפיתוח המנהלים. בואו נדבר קצת על ההבדלים, כי יש לי תחושה כזאת שבאמת אנחנו לא כל כך יודעים את ההבדלים, חוץ מהמקדם. אז בואו נראה, נתחיל אחד-אחד, נרוץ על המצגת, צ'יק-צ'אק, מהות המוצר. קודם כל, ביטוח המנהלים נשאר חוזה. מה הדבר חוזר תקנון, מישהו יודע? זה כתוב, זה לא חוכמה, נכון. חוזה הוא קבוע, חתמת זהו, יש לך חוזה? תקנון ניתן לשינוי. מי יכול לשנות אותו אגב? האוצר, הקרן, השוק, נו. אז אוקיי, אז קודם כל אתה חותם על ביטוח מנהלים, יש לך חוזה ביד, וכאן יש לך תקנון ביד. בסדר, יתרון, חיסרון, כל אחד יגיד לעצמו. דבר השני, כיסויים ביטוחיים. רבותיי, וזו נקודה מאוד חשובה, הכיסויים הביטוחיים שאנחנו נדבר עליהם, שניהם מכילים כיסויים ביטוחיים. אם זה ביטוח המנהלים שהמעסיק נתן בזמנו באיזשהו שלב מפעלי, אובדן כושר עבודה, או קרן הפנסיה שמדברת על פנסיית נכות בילד-אין. אל תשלם על זה אפילו, זה בילד-אין. נו, אז מה יותר טוב? אז ביטוח המנהלים מדבר על אובדן כושר עבודה, ניתן להתאים לפי עיסוק, רבותיי. בן אדם אחד הוא מהנדס, בן אדם אחד הוא זגג, בן אדם אחד הוא פסנתרן ואחד מנתח. אובדן כושר עבודה יודע להבדיל בין שני צווארונים, צווארון לבן, צווארון כחול. ביטוח אובדן כושר עבודה שנמכר דרך ביטוח המנהלים בדרך כלל על חשבון המעסיק, נתן לך כיסוי רחב, שאמר שגם אם אתה מהנדס או מנתח, אתה יכול לקבל אובדן כושר עבודה משודרג. רבותיי, מה שקורה בקרן הפנסיה, פנסיית נכות, רק צווארון כחול. דוגמה, הכי טוב בדוגמה, ככה למדנו. דוגמה. מנתח מקבל קרן פנסיה, הפרשות חודשיות, הכל בסדר והכל טוב. וואי, קרה אירוע לא נעים, נחתך לו האצבע, אין לו אצבע, בן אדם לא יכול יותר לנתח. נו, מקבל כסף או לא מקבל כסף? לא מקבל. מקבל מקרן הפנסיה כסף או לא מקבל? לא. תענה לשאלה שלי, אני אענה לשאלה שלך. לא, מקבל, השאלה, אם הוא מקבל את זה חודש, חודש, בסכום חד פעמי.
לפי התשובה שלך, אני יכול להגיד לך שהתשובה היא, הוא לא מקבל. משני סיבות. אחד, תאונת עבודה. קרן הפנסיה לא מכסה תאונות עבודה. היי. למה? יש ביטוח לאומי? בסדר. אחד, זו סיבה אחת למה הוא לא מקבל. אגב, פה זה לא מעניין. סליחה. ביטוח לאומי מקזז כספים שמתקבלים מביטוח מנהלים. אובדן כושר עבודה, אתה צודק. יש כאילו, אני מסכים איתך, אבל יש גם כסף. זה מתקזז לכדי 75% משכרו של העובד, אתה צודק, נכון. אבל כאן הוא בכלל לא מקבל כסף, שתי סיבות. אחד, תאונת עבודה לא מכוסה בקרן פנסיה. שתיים, צווארון כחול, רבותיי. אם הבן אדם הזה שהיה מנתח יכול לעבוד פקיד בקולנוע, הוא עדיין יכול לעבוד. לא, יש עיסוק, יש הכרה של עיסוק סולבינר שעולמת את הניסיון שלו. בצווארון לבן, נכון. צווארון לבן, לא בצווארון כחול. אני לא מדבר על ביטוח לאומי, רבותיי, אני שואל על קרן הפנסיה. אם אתם מתחילים להיכנס, אם אתם מתחילים להיכנס לביטוח לאומי וכולו וכולו, תשובה היא, יש פה סימני שאלה, אם ככה. תקנה פנסיית זקנה ואת הכיסוי... אתה יודע מה הפתרון? אתה רוצה פתרון ביטוחי? תקנה קרן פנסיה ותעשה מטריה ביטוחית שמשדרגת לך את זה. נכון, אבל זה פרט. זה לא חלק מהתוכנית, אתה צריך להוסיף על זה. ביטוח חיים, רבותיי, דוגמה נוספת. שארים מול כסף עוני. מה ההבדל? קרן הפנסיה משלמת לשארים. מה זה שארים חוקיים, רבותיי? אישה, אלמנה במקרה הזה, אם מדברים על גבר, והילדים עד גיל 21. או בעל, נכון. גם ידועה בציבור. לך על זה. אותה אישה או בעל, או ידועה בציבור, תקבל כסף כל חייה, קצבה. קצבת שארים על חשבון זה שהיא נשארה לבד. אם יש לה ילדים עד גיל 21, מה טוב? גם הם יקבלו עד גיל 21. כמה הם יקבלו? 60 אחוזים. 60 אחוז זה במקרה הטוב. אם הבחור הזה הוא בן 25, בן 50, היא לא תקבל 60 אחוז. זה יורד, השיעורים יורדים. 30 אחוז, 20 אחוז, 10,000 שקל שכר, 2,000 שקל קצבה, ופה מה? פה אולי הוא עשה ביטוח ריסק, כי ביטוח המנהלים אפשר לו לעשות גם ביטוח ריסק, אולי מעבר. 500,000 שקל, מיליון שקל, 2 מיליון שקל. אז בואו נסתכל רגע על האלמנה הזאת שיושבת כרגע ומקבלת צ'ק. 2,000 שקל בחודש, זה מזיז בכיסא, אין מה לעשות, צריך לדעת. ביטוח ריסק, נקבל את הכסף, בואו נקווה שנקבל את הכסף, כי אין סיבה, אגב, מה הגבלות של ביטוח ריסק? רק התאבדות בשנה הראשונה, אחרת הוא מת, הוא מת, אין פה יותר מדי שאלות, אין פה סייגים וחריגים. כן, מי דחף אותו למים? כן. אתה יכול להסביר את זה. ריסק זה ביטוח חיים. בעל, אישה, האישה אומרת אם בעלי הולך, אני נותן. הוא הולך ומשאיר לי 2 מיליון בבקשה. כן, או מיליון. למה מחליטים את הסכומים האלה? כי כמה ילדים יש בסיפור הזה? רוצים לתמוך בילדים עד גיל 20, עד גיל 21. ריסק זה ביטוח חיים. בכסף, מיליון שקל, 0.5 מיליון שקל, 2 מיליון שקל, מה שמחליטים לפי הצרכים, לפי הישיבה מול הסוכן, מול מי שיושב איתו. אתה מגדיר מראש כאילו? כן, בטח, אתה בוחר מראש. אם יש לו שינוי במצב המשפחתי שלו, של עוד ילדים, בוא תוסיף עוד 0.5 מיליון. זה חישוב פשוט, אפשר ככלל אצבע, להגיד, יש לך עכשיו ילד בן 5, אתה רוצה לתמוך כמו גיל 20, מה המשכורת? אפשר לחשב את זה. זה מגיע לסכומים האלה פחות או יותר. עלות סעיפי הביטוח, אמרנו את זה, יתרון לקרן הפנסיה, אתה פה בקרון לא משלם, זה ביטוח הדדי, קרן הפנסיה משלמת על השארים, משלמת על, על הנכות, כאן אתה צריך לשלם כסחה, והאישון משפיע בביטוחים פרטיים, והגיל משפיע, והמין משפיע, אוקיי, אז פה כבר קצת זז לקרן הפנסיה, מדיון דיברנו קודם, הסטנדרט בשוק 6.05 אומנם, זה ניתן לביקוח, אני הבטחתי לעצמי שאני לא אדבר על ביטוח מנהלים, כי כל אחד פעם בארגון שלו, על הדמי ניהול, אבל בכל זאת רואים שככה בבסיס, דמי ניהול מצבירה זולים יותר בקרן הפנסיה, ככה ככלל אצבע. אני לא רואה שפה יותר זולים, בקרן הפנסיה. כן, מצבירה, נכון, מצבירה. אגב, הכסף הגדול נמצא בצבירה, כי אם הוא מפקיד כל חודש כך וכך, בגיל מסוים יש לו בוכתה. זאת אומרת, הבוכתה הזאת לקחת דמי ניהול, זה הרבה כסף. אוקיי. והצהרת בריאות, כמובן, אין הצהרת בריאות בקרן הפנסיה. מעסיקים יעדיפו להעביר רשימות, אפשר לעשות את זה. יש לי 100 עובדים, קח רשימה באקסל, 100 עובדים, תפיק לכולם, אל תכתיב, אל תראה, אל תדע איך קוראים לו, לא אכפת לי, תכתיב, יש לכולם קרן פנסיה. יש שם החרגה של 5 שנים אחר כך, מצב רפואי קודם, ברגע שהוא יבוא לתבוע, ידברו איתו. אבל כאן, ביטוח המנהלים, זה לשבת עם כל אחד ולהכתים אותו, בוא נראה, הצהרת בריאות, כמה, למה ואיך. בסדר, תחליטו אתם ביניכם. לא, אז מה יותר טוב פה? אני לא עונה, זה שאל. טוב שאתה לא עונה. בסעיפים הספציפיים האלה יש שאלה, נכון?
ביטוחים נוספים, אמרנו שאפשר לחשב, אני ראיתי תפסים של ביטוח מנהלים שמכיל גם כן מחלות קשות, שמכיל גם כן השתלות ותרופות, שמכיל גם כן נכות מתאונה, מוות מתאונה. קרן הפנסיה נשארת עם שארים ונכות. אתה לא יכול להוסיף על זה אחרת. ומקדם קצבה מובטח, דיברו על זה מספיק, אני עוד אחזור על הדבר. קרן הפנסיה לא קיים מקדם. בסדר, זה לא נורא, כי מ-2013 גם בביטוח מנהלים לא קיים כבר מקדם. אולי הוא מתקבע אי שם בגיל 55-60, בסדר, אבל זה, כיום אותנו זה לא מעניין, אלא כן אתה מוכר לו את הרעיון הזה, שבגיל 60 אז יתקבע לו הפנסיה. רגע, המקדם שאתה יכול לשנות את זה כל פעם, זה משתנה? לא, המקדם מושפע מתוחלת החיים, רבותיי. אם תוחלת החיים עלתה, המקדם משתנה. קרן הפנסיה לא מבטיחה לנו, היא אומרת, בואו ניפגש בגיל 67, נדבר, נראה מה יהיה המקדם שלך. ביטוח המנהלים בעבר אמר, בואו נקבע לך את המקדם היום. היום הוא כבר לא אומר את זה, מה לעשות, הרגולציה הרכלית שלו. אבל בגיל 60, מילא, שם אולי יקבול את המקדם, יהיה לו קצת איזשהו יתרון של כמה שנים, 7 שנים, עד הפנסיה, יכול להיות שזה יהיה משמעותי מבחינתו. העולם החדש בחיסכון הפנסיוני, כמו שראינו בהרצאות הקודמות הנפלאות, הוא עולם שנע בצעדים מדודים לכיוון קרן הפנסיה. אין כבר את המקדם המובטח. אולי זה היה היתרון המובהק של ביטוח המנהלים. עזבו את הסעיפים הביטוחים, כי את הסעיפים הביטוחים יהיה קשה להסביר לאותו עובד. תשמע, ביטוח מנהלים, אתה יכול גם ריסק, וריסק זה ביטוח חיים אמרנו, וזה מיליון שקל, וזה לא רק קצבה חודשית. זה, הסברים האלה לא יקרו. סוכן ההסדרים יישב עם העובד, הוא לא יישב איתו, יסביר לו עכשיו את הבדלים לעומק, ומה קורה עם הריסק שלך וכמה אתה צריך. אם הארגון אמר, וואלה, קרן פנסיה, ואני יכול לתקתק את הסיפור הזה בצ'יק צ'ק, לא הצהרת בריאות, ואיזה חתימה, איזה רשימה, קרן הפנסיה, וגם אין מקדם, אז כאילו מה עכשיו? אז קרן הפנסיה, אנחנו רואים איזה 60-40 והשוק ככה משתנה והולך לו לכיוון קרן הפנסיה, ויש לזה השלכות. ההשלכות הם כל הסעיפים הביטוחיים האלה שדיברנו עליהם בדרך. אז הנה, הקשר בין המנהלים, פנסיה ופרט, מי שכתב את השאלה הזאת, הנה התשובה אפשר להעתיק, נכון? קודם כל, העובד מאמין שהמעסיק דואג לו. אחד לאחד, אני נפגש עם אנשים בחברות הייטק, אנשים אינטליגנטים, נו, ומה יש לך בביטוח? לא יודע. אבל מה אתה יודע? המעסיק דואג לי. מה יש לך? הכל. שמישהו אומר לך שיש לו הכל, תתחילו לדאוג. כנראה שיש לו קצת מכל דבר, אבל אין לו הכל. אין דבר כזה שיש לו הכל. ביטוח המנהלים אמנם ידע לספק ביטוח חיים על חשבון העובד, נכון? והיום העובד יגיד, מה? אני לא חייב את זה. זה לא בחובה. תעשה לי רק מה שחייב. תעשה לי הפרשות, גם את ה-5% שהוא צריך להפריש, כואב לו לתת. אתה אומר לו, תפריש גם כביטוח ריסק. אם היה איזה סוכן הוליסטי שהיה יושב מולו והיה מסביר לו את החשיבות של הדבר הזה, הוא לא אומר, אתה יודע מה? מיליון שקל לאשתי ולילדים זה בסדר, זה פייר, זה הוגן. אבל ככה, קרן הפנסיה, שערים, 2,000 שקל בחודש, יאללה, שתסתדר, אפילו לא יודע את ההשלכות. קרן הפנסיה מכסה בקצבת שערים שעולה להשאיר את האלמנה עם 30% מהקצבה בלבד. 30%, 1,500, 2,000 שקל לחודש, נו. אז יש לו כמה ילדים עד גיל 21 שגם מקבלים איזה סכום דומה. 400, 500 שקל לחודש, נו. בכל מקרה יש צורך בהשלמה ביטוחית ראויה לעובד, על פי מקצועו ומצבו המשפחתי וחשיפתו לסיכונים. אותי הטריד מאוד השקף הראשון שראינו, שדיבר על זה שצווארון כחול ככה לא מכוסה כל כך עד הסוף בקרן הפנסיה, אנחנו חושבים שצריכים לעשות השלמה. אז לפחות איזושהי מטריה שתסגור את קרן הפנסיה, את החוסרים שבה. 2013, עידן חדש, בלי מקדם. נכון? איבדנו את המקדם בדרך, וכל זה גרם לאיזשהו תהליך, איזה כדור שלג, קודם כל שחיקה של ביטוחי המנהלים, אתה כבר לא מציע, כי אין מקדם, אז נו, אז מה, למה לשלם יותר על משהו שלא, לכאורה לא שווה לי, בתפיסה הבסיסית? מזה מביא לך לשחיקת הגנות הפרט. ברגע שאין לך ביטוח מנהלים, אתה כבר לא יושב איתו על הריסקים, ביטוח חיים שלו, מיליון שקל, 2 מיליון, אתה לא יושב איתו על אובדן כושר עבודה, צווארון לבן, צווארון כחול, ראיתי כבר קולקטיבים של אנשי הייטק עם צווארון כחול, הבן אדם מהנדס. צווארון כחול? לא יקבל כסף באובדן כושר עבודה? לא. הוא לא יקבל, כי זה צווארון כחול, זה הגדרה נחותה. למה? כי לא ישבו איתו כמו שצריך ואמרו לו, תשמע, חבובצ'וק, אתה מרוויח 14,000 שקל לחודש. אם מחר מחרתיים אתה לא עובד, לא יעזור, מה? תלך לעבוד בדואר, נו. תמכור את הבית. הצורך לבנות עבורו את ההשלמות המתאימות לו. אגב, זו המסקנה שהגעתי אליה. בפנסיה החדשה יש ביטוח נכות, למה אתה מאשר? בפנסיה החדשה... יש ביטוח נכות, מה זה? נכות. לפי הגדרת... מה זה נכות? לפי הגדרה של צווארון כחול. מה? אם אתה לא יכול לעבוד בעבודה אחרת, אתה זכאי לכסף. לא נכון. זו הגדרה. לא
ככה צווארון כחול. תבדוק אותי. המסקנה שהגעתי אליה כשחיפשתי פתרונות יצירתיים בכל הבליל והסבך הזה של מה עושים בעידן החדש, זה לדאוג להשלמות. אם כבר עוברים לקרן הפנסיה, לפחות לדאוג להשלמות. מה הפתרון? פונקציה. הסוכן ההוליסטי, מנהל הגנות הפרט. פתאום המשפחה שלו, הילדים שלו, הוא עצמו, חוזרים להיות במרכז הבמה, והוא צריך להחליט מה טוב בשבילו חוץ מהחיסכון בגיל 67. מה יקרה בדרך? מוצרי הפרט, מה חשוב לעובדו, לעובד ולמשפחתו? קצת, נגיעה, לא נעמיק בזה. אבל רבותיי, תאונות אישיות. לא בא לידי ביטוי, לא בביטוח מנהלי, לא בא לידי ביטוי בקרן הפנסיה. הבן אדם נפל, שבר את היד חודשיים בגבס. נו, מה ישלם לאובדן כושר עבודה? 3 חודשי המתנה. נכות מתאונה, מה שייך? לא נכה, לא הוגדרה לו נכות. תאונות אישיות, היה סוכן יושב איתו, למשל. למה זה חשוב אגב? סיפור דוגמה, הבטחתי דוגמאות, נכון? חברה כאן, בראשון, חברת התקנת מעליות גדולה מאוד. יש לה מתקינים שיוצאים לשטח. המתקינים האלה, בשיחה שלי עם מנהל כוח אדם, מספר שהאנשים האלה בעצם נחשפים לתאונות. זה נפל לפיר, זה שבר את היד, זה... ומה אתה עושה? שאלתי אותו. אה? תאונות עבודה בסדר, אוקיי, חוץ מזה. פה היה מקבל 14,000 שקל בנוסף, תאונות אישיות, ביטוח פרטי, על חשבונו, אם הוא רוצה... זה בדיוק המצב המעוות שזה יוצר המון רווחים לחברות הביטוח, כי בסוף אתה צריך באמת בשביל שתהיה מסודר בחיים, אתה צריך כל כך הרבה ביטוחים משלימים שזה נורא. נקודה מצוינת. אחר כך אתה לא מקבל כלום. נקודה מצוינת, נקודה מצוינת. רבותיי, יש עומס. אגב, לא רק שלא הבנו עדיין את ההבדלים... לא רק ש... הנה, זו תשובה. זו תשובה שמייצגת את ההרצאה של גיל בהתחלה. מרוב שיש לנו בלגן בראש, עדיין לא הספקנו להבין מה זה ביטוח מנהלים ומה זה קרן פנסיה, הוא בא מדבר איתי תאונות אישיות. בסדר, אוקיי, נכון, יש עומס, אבל יש לזה סוף, תראו, המעגל הזה הוא סופי. אני לא ציינתי פה עשרות חצים. יש מעגל סופי, יש סיעוד, יש בריאות, לרובנו פה יש סיעוד דרך קופת חולים אגב. תגיד לי, למה לא הכניסו את כל זה בסל אחד? איפה? בפנסיה או במנהלים? לא אכפת לי. כי ההרצאה שלנו היום מדברת על החיסכון הפנסיוני. אבל הבאת לנו תאונות אישיות. נכון, אמרתי שבמקום הזה שנשחק המקדם ולא יושבים יותר על הצרכים הביטוחיים של הלקוח, אלא מחתימים אותו על קרן פנסיה ללא הצהרת בריאות בכלל, אין מקום להוסיף סעיפים ביטוחיים, אז השאלות האלה אולי לא נשאלות. אבל אני לא מבינה. כן, אבל הבעיה היא שכשמגיע סוכן, הוא לא באמת מסביר את זה כמו שאתה מסביר את זה. ואני אומרת את זה, אני עבדתי עם סוכנות ביטוח, ואני יודעת בדיוק איך זה הולך. הם באים, והם אומרים לבן אדם מה שהוא רוצה לשמוע, וכל הנושא של הוגנות ומהימנות, כמו שהרגולטור היה רוצה שזה יהיה, זה לא באמת קיים בשטח. אני אהבתי את ההרצאה הקודמת, והיה אחד הסעיפים בשיפור שהיא רוצה לראות מאינטל, זה שיהיו אנשים מקצועיים בשטח. אני מאוד מאמין בזה אגב. אני מאוד חושב שאנחנו כמעסיקים אגב, אם נעמיד לרשות העובדים שלנו, אם אנחנו יש לנו נגיעה, איזושהי השפעה, אפשרות לשבת בפורום הזה, כמו שאת אמרת, הצעה יותר נקייה הזאת אי אפשר להשיג, ולדבר על ביטוח הפרט שלו. והוא יצא כך מהחדר הזה וילך הביתה לישון. טוב לי, לא טוב לי, רוצה, לא רוצה, אבל הוא יזכור, הוא ואשתו אולי, האלמנה חס ושלום לא עלינו, שמישהו ממקום העבודה דאג לו באמת, ואמר לו בואו תשבו בהרצאה, בואו נשב אחד על אחד, בואו תביאו את כל הקלסר הזה שטייקתם ניירות, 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 ואספתם את הדוח השנתי שלך. סליחה שאני קוטע אותך, ואותו בחור בן 30 עם שני ילדים שמרוויח 5,000 שקל לחודש, מאיפה יהיה לו כסף לשלם את כל המערכת הזאת שאתה רוצה? אהבתי את השאלה שלך. הבחור הזה בן 30 שמקבל 5,000 שקל וכנראה יעשה קרן פנסיה דרך המעסיק, לפחות ידע שיהיה לו סדר בראש שלו. אגב, הבחור הזה בן 30 כנראה עשה איזה ביטוח ב-AG. כנראה עשה ביטוח רכב, עשה נזו לו גם שם תאונות אישיות, כן יודע, לא יודע. רבותיי, מהניסיון האישי שלי, פותחים תיקים של אנשים, יש כפילויות. אז בוא שאין להם, בוא נגיד שאין לו, או אין לו איזו שאלה אחרת, אין לו כסף. יש לו כפילויות. פעמיים ביטוח בריאות, פעמיים השתלות, פעמיים כליה, פעמיים 100 שקל. פעמיים 100 שקל, ולמה עשית? לא יודע, עשו לי, לא הבנתי, חשבתי, אני בכלל לא יודע מה יש. יש הבדלים, אני פשוט היה לי חוויה אישית, אני נפצעתי ברחוב, ברכיבה על רולר בליידס, על המדרכה מול רוכב אופניים.
ואז הסתבר לי שמכבי לא מכסה את זה, ובעצם אין לי שום דבר שמכסה. למה מכבי תכסה תאונות אישיות? לא, בסדר. אז עשיתי לי באמת ביטוח תאונות אישיות. את צודקת. אבל לא כל ביטוח תאונות אישיות היה דווקא מכסה את התאונה הזאת. אני רוצה להגיד משפט אחד, ובזה קיבלתי סימון פה מחבר השופטים, אני חייב להתקדם, הזמן קצר, אבל משפט אחד רבותיי, זה שאנחנו לא יודעים ולא מכירים, זה לא אומר שאנחנו מכוסים. וזה שיש לנו קופת חולים, זה גם לא אומר שיש לנו הכל. תרופות שלא בסל הבריאות, איפה קופת חולים? מ-2008 חוק ההסדרים, הממשלה מוציאה תרופות מצילות חיים ומעריכות חיים מקופות החולים. חבר'ה, יש פה אנשים עם פלטינום של כללית מושלם? בטח שיש פה. מכרו לנו את זה בטלפון, אמרו, חבר'ה, פלטינום, מה התוספת, מה השינוי, למה מכבי שלי, מה זה הוספתם לי פה? יש פה תרופות חיים, מצילות חיים ומעריכות חיים, כמה מיליון שקל. נו! אבל זה תקנון, זוכרים את ההבדל בתקנון לחוזה? הם לא תרבו להודיע לנו. סעיף ה-3 בתקנון קופות החולים, אנחנו לא חייבים להודיע. אז הם הוציאו את התרופות, כי בחוק ההסדרים זה יצא, והיום אין תרופות מצילות חיים בקופות חולים. יושבים פה אנשים, או העובדים שלכם, שאומרים, יש לי הכל, כי יש לי קופת חולים. נו, ומי יסביר להם את זה? אוקיי, בצו סיעודי. אנחנו יודעים מה זה, אולי יש לנו דרך קופת חולים אפילו, עשינו במכבי. בצו סיעודי, בן אדם לא יכול לבצע, כולו בכוחות עצמו. עלות האשפוז במוסד סיעודי, 10,000 עד 18,000 שקל. ברמת תפעל יש מוסד סיעודי, מי שמכיר, 18,000 שקלים לחודש. והבן אדם הזה היה לו אולי קולקטיב דרך מקום העבודה, ונפגשתי עם אנשים קולקטיב, 7,000 שקל, במקרה הטוב. 5,000 שקל לחמש שנים, ומה אחר כך? אחר כך. מי עשה את ההשלמות האלה? מי יודע בכלל מה יש, מה אין שם? הרובד הבריאותי בבריאות דיברנו, תאונות אישיות דיברנו, נמשיך הלאה. והנה סל הפתרונות, הטבות המעסיק לעובד בעידן החדש, חבר'ה, אנחנו לא לבד. הפתרון שלי למעסיקים זה להרים את הכפפה, ולהגיד אנחנו באים לתת את סל הטבות לעובד, שחלק מזה זה בעצם לתת לעובדים הדרכות, חלק מזה להגיד אוקיי, אני עושה לך קרן פנסיה מצוין, כי אני חייב מבחינת החוק, אבל בוא נראה איך אני דואג לך ולמשפחה שלך ברמה של סוכן הוליסטי, לשמור עליו, ברמה של רמת הסיכון שלו, צווארון לבן, צווארון שחור, מהנדס, מתקין, איש שטח, כל אחד צריך להתאים לו, לפלח את העובדים ולתת להם את מה שהם צריכים, על ידי אולי פונקציה חיצונית. דיברו קודם בהרצאה הקודמת של אינטל על זה שמפחדים מפיזור. אני לא אומר פיזור, אני אומר אולי תביא אותו הביתה. שישב שם, מישהו שהוא ניטרלי, הוא לא סוכן הסדרים, הוא לא אחד משלוש, הוא נותן ייעוץ בתחום הפרט. טוב לי, לא טוב לי, אבל זה נותן פתרון. וככה בעצם העובד נהנה גם יתרון לגודל, כי חברה גדולה יודעת לתת מחירים הוגנים יותר לאותו עובד פשוט שהיה סוגר אולי פוליסה ב-AIG. לא יודע מה היה סוגר שם, אבל הוא לבד. פה הוא נהנה, עשו לו איזשהו הסכם כזה כללי, קולקטיבי, כאילו קולקטיבי, אבל זה מסובסד, הוא מרגיש מבסוט. וגם אם הוא לא סגר, הוא חוזר לאשתו ואומר לה, תקשיבי, תקווה, ישבו איתי היום חצי שעה, הסבירו לי בריאות. לא עשיתי, אבל הסבירו לי. אולי הוא יעשה אגב בעתיד, אבל אנחנו את האחריות שלנו כמעסיקים, האחריות המוסרית עשינו. איך עושים את זה? פשוט. אפשר לעשות את זה בשלושה שלבים, בארגונים שאני נוגע בהם, עושים את זה בצורה פשוטה מאוד, קודם כל מפלחים את העובדים. עובד, צווארון לבן, צווארון כחול, משכורת, שכר, מנהל, מה הוא עושה בעבודה שלו, לאיזה סיכונים הוא חשוף, ומה אנחנו יכולים לפתור לו בתחום הפרט, שהפנסיה שלו לא מכסה לו. כי אנחנו מכירים את הפנסיה של הארגון, אנחנו יודעים מה נותנים, אנחנו יודעים מה אין לו. פגישות השלמה, אתה נפגש עם העובד, מה אין לו ומה יש לו, וחושף אותו לדברים האלה ועושה לו את ההשלמה, וכמובן ביצוע בסוף, דרך השכר, יש שיטות כאלה, או דרך העובד עצמו שרוצה להוציא הוראת קבע, כי הוא יודע שאם אחר מחרתיים הוא עובר מעסיק, עדיין הביטוח מלווה אותו הלאה, כי זה ביטוח לחיים שלו, ולא ביטוח למעסיק שלו. הוא עוזב את העבודה אחרי 30 שנה, אחרי 10 שנים הוא רוצה שביטוח אחרים יבוא איתו. ואפשרות הזאת קיימת, שהוא ישלם על זה פשוט בכיסו, זה לא משנה. סיכום ומסקנות, הבטחתי שאני אסיים מהר, אפילו ויתרתי בשבילכם על סרט, זה כאב לי. זה כאב לי, אבל מה לעשות, איתותים מהצד ההוא. אוקיי, הסיכום, כמובן העובדים סומכים על המעסיק, מה לעשות, הם נמצאים במקום העבודה יותר מ-8 שעות, אין להם זמן לטייל בחוץ, וכשיושב איתם סוכן הסדרים ומסביר להם שנייה על קרן פנסיה, הם חושבים שהם הבינו הכל, ואולי חסר להם שם איזשהו משהו, אף אחד לא דואג לספר להם את זה. קיים קשר ישיר בין אובדן המקדם. כרגע אני כבר לא יושב איתו על ביטוח מנהלים, אמרנו קודם, אין פה שיחה ושיח על מה זה ביטוח הריסק, מיליון שקל, 2 מיליון. שערים זה שערים. העולם החדש מכוון אותנו לתת לעובדים שלנו פתרון ביטוחי הוליסטי, לנו ולעובדים שלנו, כי כולנו אנשים, כולנו צריכים את זה. הוליסטי זה אומר מקיף. לעולם הגנות הפרט, מעל הקיים. מה זה מעל הקיים? כל אחד והקיים שלו.
אחד צריך השלמה בסיעודי, כי חסר לו 10,000 שקל, אחד אין לו בכלל בריאות, אחד חייב תאונות אישיות, מה לעשות, ואחד צריך פשוט איזשהו ביטחון שיש לו הכל. אבל מישהו צריך להגיד לו, יש לך הכל, קבל נייר, יש לך וי. והנה הוי. כן? תודה רבה, אני מאוד נהניתי.